אנחנו כאן בעוד סרטון חדש, ואנחנו כאן בעוד סרטון. עשיתי פה משחקים עם לארי ולורי, ואני קונה את פייפר. אתם מוכנים? השואה. השגתי על שוקווסטים, השגתי 100 קרדיטים, ולא חטובה. אתם מוכנים? קונים את פייפר. לפני שאני קונה, אם אתם אוהבים את פייפר, תלחצו על סאב לייק ותפעילו את הפעמון. אתם מוכנים? 3, 2, 1. התחנה הבאה, בית פייפר! אתם מוכנים? לא יזיק לך. ליאון, חברים. אחי, פה אני לוקח את בבל, חברים. תקנה דאריל, אחי, תקנה דאריל. תסתכלו, חברים, יש לי גם את תיק, קיבלתי אותו מקודם במדים, ואשכרה פייפר. תספר אותה, אחי, תספר כמה שאתה יכול. אתה יכול לשים אותה כבר רמה המקסימלית בטח. תביא רגע. לא. 8 יהלומים, תשלם, מה אכפת לך? לא, אני אשמור יהלומים. אשכרה פייפר. טוב, איזה תלבשות יש לה? אולי נקנה איזה משהו? אתה לא יכול לקנות. תביא רגע סטן. אני יכול לקנות את זה, חברים? תביא לי סטן. תקנה. התחנה זה הבאה. ב-5,000 בלינג, אין לי 5,000 בלינג. נוסעים יקרים, יש לבצע תיקוף באמצעות אשכרה פייפר, חברים. בכל נסיעה. אתם קולטים פייפר. טוב, נעשה את המשחק. אז אם אתה לוקח סטן אתה חייב קרדיטים לליאון. פה אני משיג ב-9,900 קרדיטים לליאון. 920. ואז לג'נדרי. לא, אני לא אשיג את ליאון כי הוא עולה 380 קרדיטים. 3,800 קרדיטים. טוב, הגדל. טוב, בוא נעשה עם פייפר משחק. האגדי. השחקן האגדי. ואתה תביא לי... יואו, איזה סקין יפה לפוקו. הירייה שלה טובה. היא לוקח לה הרבה זמן לטעון, אבל אם אתה פוגע בו באמצע הגוף של הבראולר, זה יורד. לא לוקח לה דווקא מלא זמן לטעון. אבל אם אתה יורה בדיוק על בן אדם באמצע שלו, זה הורג אותו במכה אחת. אם פייפר על כוח מקסימלית אצלך. אולי תמצא כאן את מה? וואי, אני חייב לשפר אותה טיפה. אתה חייב לשים אותה על רמה מקסימלית. אתה עכשיו כאן וגם היא בראולר. אם אתם לא שומעים כל כך טוב, כי זה אני באוטובוס, אז עושה בי. היא בראולרית של ירייה מרחוק. יש לי רק שחקן אחד משהו. אוקיי, אנחנו 3 אנשים. אני גר בית אחד ליד הדלת שיורדת. תיבות. התחנה הבאה, גנים. הכלניות. הוא אמר אומנים. הוא אמר בטעות מנים. הוא אמר אומנים, אתם קולטים? הוא אמר מנים בטעות. תחנה הבאה, מנים, הוא התכוון לבנים. הכלניות. הכלנית. אני כלנית. בנים נמצאים בבנים. טוב, חברים, הופה. בוא לפה. הופה. יאללה, אני אעשה את האולטי עכשיו. מוכנים? תאכלו רימונים! בום! התחנה הבאה, גנים. בום! איזה ניצחון מוחץ! ועוד XP אנחנו מקבלים פה 1,000. אפשר משחק. בואו נראה מה אנחנו מקבלים פה עכשיו. אוקיי. סתם, תביא לפתוח. אוקיי, אדיר! אוקיי, בבקשה מדים. אוקיי, אדיר. בבקשה דמות, אלוהים, בבקשה דמות. אולי סניז. לא. איי. טוב, פה מהקרדיטים ואז יהלומים פה. מזמן כבר לא ראית. מה יש בסוף? 1969. באריאל. באוניברסיטה. לא, בסוף הברול פס יש אגדי. מקווה שאני אקבל בו משהו טוב. תביא סטן. טוב חברים, אני מקווה שנהנתם מהסרטון ונתראה בסרטון הבא. יאללה ביי.